Ping pong is one of my favorite games to play with friends. It's exciting, it's challenging, but I always feel like I could do better. I want to hit with more accuracy, learn what I'm doing wrong, and take my skills to the next level. Think about it. How many times have you wondered how you really played? Where did you go wrong? What can you improve? We're here to give you those answers. With just one simple click, you can upload a video of your game to the website. Our system will automatically process the footage and begin analyzing every detail of your match. You can easily view the analyzed footage and detailed statistics for each game you play. Simply head over to the game screen and select the game you want to review. Explore detailed match insights with pie charts of player faults, stats like fastest ball speed and aces, and ball depth tracking. These visuals highlight strengths, pinpoint areas for improvement, and bring your gameplay to life. Analyze every detail to sharpen your strategy and elevate your performance. בפרויקט בנינו מודל באמצעות יולו V8, בו צילמנו תמונות, סיווגנו את האובייקטים הרלוונטיים, כמו כדור, שולחן ורשת. האלגוריתם עובד בצורה בה בכל פריים אנו נמצאים במהלך שיפוט או בזמן בין נקודות. בזמן שיפוט, האלגוריתם מנתח כל פריים כדי לדמות שיפוט אנושי באמצעות זיהוי תבניות שחוזרות במשחק. הוא עוקב אחרי תנועת הכדור כדי לבדוק אם היא עומד בכללי המשחק. למשל, האם הכדור פגע בשולחן, עבר את רשת בצורה בלתי חוקית, או יצא מתחומי המשחק. בין נקודות, כאשר המשחק אינו פעיל, המערכת עוברת למצב מעקב. בזמן זה היא מאבדת נתונים מהנקודה הקודמת ומתכוננת לנקודה הבאה. חיפשנו ספרייה לראייה ממוחשבת, מצאנו את יולו, שזאת ספרייה שמאפשרת זיהוי אובייקטים על בסיס מודל למידה עמוקה. הקמנו עמדת צילום מול שולחן פינג פונג, צילמנו כ1,000 תמונות שהיוו דאטה סט עבור מודל הלמידה העמוקה שלנו. האובייקטים שניסינו לזהות היו כדור, רשת ושולחן. אחרי שאספנו את כל התמונות, הגענו לשלב התיוג. עבור כל תמונה תייגנו את כל המופעים של העצמים כהכנה לשלב האימון. רצה תהליך האימון על הדאטה המתויג. תוצאות האימון היו בסיס לזיהוי פסילות במהלך משחקון. הגענו למצב שאנחנו יודעים מתי נגמרת נקודה, אבל לא מתי מתחילה אחת. הבנו שיש קושי חדש להתמודד איתו. עד עכשיו הצלחנו לזהות מתי נגמרת נקודה בהתבסס על חוקי המשחק. אבל בשביל לזהות מתי מתחילה נקודה, אין חוקיות. חשבנו על זיהוי מחווה כסיגנל לתחילת משחק. אימנו מחדש את המודל על כ-3,000 תמונות שמצאנו באינטרנט. האימון לקח כשבוע, לבסוף גילינו שהמודל לא יתאמן מספיק טוב ולא זיהה את האובייקטים בצורה מספיק טוב. בניסיון השני, ניסינו לזהות מתי שחקן זורק את הכדור כלפי מעלה וחובט בו כאינדיקציה להגשה. הניסיון הזה כשל כי המודל לא הצליח להבדיל בין יד שמחזיקה כדור או יד שלא מחזיקה כדור. ראינו שהמודל מצליח לזהות יד בצורה טובה, לכן החלטנו לזהות את היד במיקום מוסכם מראש כסיגנל לתחילת משחקון. הניסיון הזה הוכח כבסיס טוב לפתרון, אך גילינו שאומנם המודל מזהה ברוב המקרים את היד, אך יש פרמים מועטים שהוא כושל בזיהוי היד. לכן, אנו בודקים שאכן היד נראתה באזור בכלפחות 80% מהפריימים. We also provide an overall summary of your performance across all your games. From fault analysis and points distribution to ball placement insights, every detail helps refine your strategy. Track progress with stats, review trends, and celebrate achievements through recent match logs. Where technology meets table tennis. Ping Pong Court,